אמש בחצות נכנסה לתוקף הרפורמה במיסוי על האלכוהול ומחירי המשקאות הזולים התייקרו בעשרות אחוזים. במקביל, הוזלו מחיריהם של המשקאות היוקרתיים. איך תחליקה הבשורה הזו בגרונם של הבליינים ובעלי הפאבים? בשביל זה יש לנו פה את בעלי שנקין בר ברעננה, עידו דותן, ערב טוב. שלום, הדעת, מקומך. מקומם, נכון? מקומם מאוד. תראי, הארק הוא בעצם משקה לאומי ומשקה שכולנו בתור, אני בתור סטודנט ובעל בר צורכים אותו. בכלל הוא תפס תאוצה, אם אנחנו כבר מתייחסים רק לארק, תפס תאוצה לאחרונה, זה הכי, זה המשקה הכי מבוקש בבר, נכון? נכון, בשנים האחרונות זה משקה שבעצם כולם שותים אותו, הוא קצת יותר זול מהוודקה ומהשקאות האחרים, והוא גם משקה מאוד קיצי, אתה יכול לשלב אותו עם אשכוליות ועם כל מיני שילובים. אוקיי, okay, בוא נדבר במספרים, מה ההבדלים עכשיו? כוס שעלתה אתמול. אז האמת שבברים זה לא כל כך השפיע על הצרכנים כמו שחושבים, לפחות לדעתי, וגם מבעלי ברים אחרים שדיברתי איתם. מה, תספגו את העלייה? אנחנו, חלק מהברים הולכים לספוג את העלייה, לפחות את החלק המשמעותי שלה. לצורך העניין אנחנו נעלה בשקל או שקל לכוס, כאילו זה מאוד זניח. צנוע? כן, צנוע, ובסופרים אתה מרגישים את זה מאוד. זאת אומרת, זה משהו שמאוד מאוד יורגש לצרכן, אנחנו מדברים פה על עלייה של 30 שקלים לבקבוק, זה מאוד משמעותי. כמה זמן אבל תצליחו לספוג את העליות לפני שתרגישו את זה בקופה? תראי, אנחנו כבר מרגישים את זה בקופה, ואנחנו מבינים שבסוף בליינים צריכים לבוא ולבלות, ואם אנחנו לא נספוג את זה, אז בעצם לא... כן, עכשיו לא רק בעלי הברים מתקוממים, הרשת לא נשארה אדישה, עולה קליפ מחאה שצילמו, צילם שממל, והוא כבר תופס תאוצה עשרות אלפי צפיות תוך כמה ימים, בוא נצפה בזה. היי שמנים, תיקחו לנו הכל, אם אתם רוצים לשרוד, תיתנו לשתות דינה על רבק, תעזבו אותנו סחי, נעשה לכם מוברק, אם אתם רוצים לשרוד, אז אל תיקחו לנו בערק. כן, כי איפה אנחנו נטביע את יגוננו על הגזרות האחרות אם לוקחים לנו גם את האלכוהול? נכון, נכון. תראי, זה תרבות כבר היום, זה לא משהו שהוא... זה משהו שכל בן אדם צריך לסיים את היום עבודה שלו, יום לימודים, לבוא לבר, לשתות איזושהי כוס משקה, זה בסדר, זה משהו חלק מהחיים. בוא נדבר אבל על הצד השני של האלכוהול. רק לפני שבוע נמצאו, האמת שזה רק נחשף לפני שבוע, לפני שלושה שבועות, שנמצאו שתי נערות מעולפות מאלכוהול אחרי שהותקפו מינית, אז אולי גם מסתכלים על זה מהכיוון השני, אולי להגביל קצת אלכוהול? אז כן, חשוב מאוד בצעירים דווקא להגביל את האלכוהול ולהגביר את האכיפה צעירים שצורכים אלכוהול. זה גם אחת מהמטרות של הרפורמה הזאת, ובגלל זה היא לא לגמרי לא מוצדקת. אבל צריך לראות שזה נעשה בצורה מידתית, ולא פוגעים יותר מדי בחבר'ה שכן. וכשאתה אומר מידתית, איפה ההיגיון בלהוזיל את המשקאות היוקרתיים? רמי מרטן הוזל בהמון, באחוזים משמעותיים, גם וויסקי יוקרתי בדיוק. הוזל. זה משקאות שכי אנשים מזמינים נורמל... מזמינים את זה בכלל בברים? מעט מאוד, מעט מאוד, וזה כמעט ולא קורה. וזה בעיקר של הסירון העליון, או החבר'ה הגדולים שהם שותים את הדברים האלה, ובעצם המעמד הביניים לא מגיע למשקאות האלה, אז... כן, והרי ידוע שהדרך לתיקון לב שבור עוברת דרך כבד הרוס. תודה רבה לך, תודה עידו. רבה.